חודש טוב ומבורך. ציבור יקר וקדוש, הגעתי עכשיו יחד עם מונית משיחה בראש העין. הנהג מונית אומר לי, לאיפה אתה ממהר? אמרתי לו, שיעור תורה, מה שנקרא הרצאה, הם מבינים. מסתכל על השעון ואומר לי, מה? בעשר ורבע, אמרתי לו, בטח. ידידי הגאון, הרב שם טוב, רבי דוד עם המסרטה, הכין אותה לארבע שעות שיחה. אבל נעשה הפסקה כל שעה, מי שתרצה תצא. אני רוצה היום, ראש חודש, לתת איזשהו דעת על הדבר שכל כך, כל כך, כל כך, כל כך הרבה מדברים בו, שלא נהגו כבוד זה בזה. תלמידי רבי עקיבא, לכן לא שומעים מוזיקה, תענוג לנסוע בבני ברק, אין חתונות, כבישים ריקים, סוף סוף. תלמידות יקרות, הרב זעיד, שלום. אפשר לשמוע מוזיקה? מחר ראש חודש, אז כבר ערב ראש חודש. אז אולי כבר מותר, ואולי ראש חודש, ואולי. אני אומר לה, אסור, שבועיים, שלוש, קצת להתאפק. לא, אני בדיכאון. אמרתי, להם את הכדורים? מצווה לשמוע. כן, כן, הרב, כולם על כדורים בשבועות האלה. דיכאון, מה קרה? מה יש? אי אפשר להתאפק למען בורא עולם, שבועיים, שלוש. לא נהגו כבוד זה בזה. נשים צדקניות, הסבירו לי מה זה הלא נהגו כבוד זה בזה. תלמידי רבי עקיבא, בית מדרש, שראש הישיבה שלו היה רבי עקיבא, הרב שלו היה אמון על ואהבת לרעך כמוך. הוא הנחיל את תורת המידות. שם, פלא. פלא ואפלה. עוד פלא. וכולם מתו מפסח עד עצרת. למה לא מתו מחנוכה עד פורים? למה לא מתו מאב עד אלול? הלא יש כאן יד השגחה. מתו דווקא מפסח עד עצרת. יש פה איזה עניין. דווקא בזמן הזה. מה זה? ווס שתי דו, מה כתוב כאן? בעברית. מה זה? יש בו יסוד גדול. אולי עוד שאלה קטנה. ל"ג בעומר, כולם מחכים. בר יוחאי, יאללה, מדורות, שמח. בדיוק אז הופסקה המגפה. מה זה קשור לרב שמעון? בכלל אני שואל, הייתם בטבריה? לא פעם, לא פעמיים. כמה תנאים קבורים שמה? הרבנית, בלי סוף. מה זכר רב שמעון בר יוחאי שדווקא אצלו? מירון, שבת מירון, אה? מי לא מאוהב במקום הזה? הייתי בחול עכשיו בסין, אנשים אומרים לי, אוי, ארץ ישראל, אתה גר בארץ? כותל המערבי, מירון, אתר השני המתויר, מירון. מה זכר רב שמעון בר יוחאי? למה תנא אחר שקבור בטבריה לא זכה לזה? עוד דבר אני רוצה לשאול, תגידו, זה יפה שבזמן שנפטר רבי עקיבא אנחנו עושים חינגות? תדועות, שירים, מוזיקה, לאש, איי, איי, איי.
רבי שמעון, רבי שכן, נכון. זה מכובד? אני ביום הזה הייתי יותר בוכה. זה יום לחגיגות? אני רוצה להגיד לכם יסוד גדול מאוד. לולי רב חזקאל לוינשטיין, קודש הקודשים, שאמר זאת, היה אסור לי להגיד את זה. הנשים הצדקניות שיושבות כאן, אם אני לא טועה, אני רואה אותן יושבות, נשענות, מסתכלות עליי, שיחה, קודש קודשים. רב חזקאל לוינשטיין, כל ימי חייו לא נשען. ישב על כיסא ולא נשען. הוא אמר, אנא אבדה דקוצ'ה בריחו. שמעתי גם על הרב שטיימן כך. לאחרונה סיפר לי מישהו באמת. אנא אבדה דקוצ'ה בריחו, אני עבד של השם, עבד של השם לא נשען. תשענו, אל תשמרו את הגב. זה דרגה. אבל לפחות צריכים לשמוע את הדרגה. והדברים שאני אומר בשמוע עכשיו ראויים למי שאמרם. פרצקל. פרצקל שואל שאלה אדירה. תארו לעצמכם שמישהי מהיושבות כאן עולה אחריי ואומרת, תודה רבה, ואומרת לרבי דוד, אם לא אכפת לך תמשיך להסריט, אני רוצה להגיד משהו. מה את רוצה להגיד? היא עולה והיא אומרת, ישר כוח לרב זעיד. ברשותכם, לפני שאתם הולכות הביתה, אני רוצה להגיד לכם משהו. תשמעו, לי קוראים שרה לבית משפחת פלונית, לא רוצה להגיד שלא. תדעו לכם ש... אבא של סבא שלי, אבא של סבא שלי, היה רוצח, היה שייגץ, אבל אני, צדיקה, שומרת שבת, קדושה, איזה ילדים יש לי, פושע. תגידו, זה יפה לדבר ככה? לא. רבי דוד היה שבוע את המסרטה. מה זה? ככה מדברים על סבא? נניח בזה נכון. בסדר? זה נכון. נגיד שסבא שלה היה רוצח. שקט, זה סבא שלך, אחרי הכל. מה עכשיו קשור לעניין? כבר נפטר, כבר... די, מה הדיבורים האלה? אתם מזועזעות, אומר רב חזקאל לוינשטיין, כל אחת ואחת מאיתנו ככה דיברה. ישבנו בליל הסדר ואמרנו, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. אבל הגעת לבנך שלנו היה, סבא שלנו, תרח, היה רוצח, עובד עבודה זרה, פושע. זה יפה כך לדבר? לא יעזור לאף אחד כלום. סבא שלך ושלך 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 ושל כולנו, אם נעשה עץ של יוחסין, הוא סבא שלנו. הוא סבא שלנו, תרח סבא שלנו. לא יעזור לאף אחד כלום. ידוע שהיה איזה רב אחד בברית ששאל את ה... איך קוראים לך? אברהם, אומר בן, אמר בן 43. אמר לו, בן מי? הוא אומר, 43. זאת אומרת, בן תרח. לא מבין מה מדברים איתו. תרח היה סבא שלנו. ואנחנו עומדים בהגדה של פסח ביום הכי קדוש ומדברים על סבא. ואומרים, סבא היה עובד עבודה זרה, פושע. ועכשיו קרבנו המקום, אנחנו צדיקים. זה יפה? זה יפה?
איזה קושייה של רב חצקל. אומר רב חצקל, יסוד גדול. תשמעו יסוד. איי, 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 איי. אומר רב חצקל לוינשטיין, תרח לימד אותנו לימוד גדול. תרח זה לא לגנאי. כתוב שמתחיל בגנאי, ברור הבא. אבל למעשה, לא מזכירים אותו לגנאי. מזכירים את זה לשבח. תרח לימד אותנו שבעבודת השם צריך לעבוד, צריך לעמול. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. רק כשתרח טעה, הוא חשב שלעבוד עבודה זרה, אלוקים אחרים. אנחנו זכינו שאברהם גילה את בורא עולם, הציץ עליו בעל הבירה, והתחלנו לעבוד בורא עולם. אבל למעשה תרח לימד אותנו לימוד גדול בעבודת השם. תעבדי, תעשי משהו בחיים, תעמלי. הלוואי, אשרי מי שעמלו בתורה. אבל קודם כל, תעמול. יש כאלה, מה את עושה מחר? חופש. מחר? איזה כיף, אני בורה. השם הוא מביא לידי, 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 לידי. אוי ואבוי! יש כאלה כל היום, הרב זעיד, קשה לי. אין לי כוח. ניסיון פה, ניסיון פה, ניסיון פה. מה ברור העולם רוצה ימני? זה מה שהוא רוצה! הוא רוצה שתעבדי. הוא רוצה עמל. הם עמלים ואנחנו עמלים. אבל אמר מורי ורבי ראש הישיבה רב אזרחי פעם, אבל עמלים, עושים משהו. לא יושבים סתם. לא מבלים את הזמן. לא מסתכלים על מסך ורואים שטויות. עבר שעתיים. תעשי עם עצמך משהו, תעשי. עמל. עמל נושא פירות. אשרי מי? שעמלו בתורה, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. אבל כשיש עמל, יש מסירות נפש. כשיש מסירות נפש, יש ישועות. מה הדבר? נשים צדקניות שהכי קשה בעולם. תדעו לכם, שהניסיון הכי קשה בעולם זה תיקון המידות. לבוא הביתה היום ב-11, 11 ורבע, 12, 1, 2, כל אחת בזמנה כפי שדיברנו, לבוא הביתה ולשמוע מהבעל, אין מה לאכול? למה? יש במקרר זה. לא, מה? אוף. ולשתוק. זה קשה. בא לך להגיד לו, את אמרת, לא רוצה ללמד אותם משפטים. תיקון המידות, זה הדבר הקשה ביותר. לעמוד ולוותר, לעמוד ולפרגן, לעמוד אחרי שיחה של הרב זעיד, משעממת, ולהגיד, ישר כוח, עין טובה, אבל היה משעמם. לא משנה, עין טובה. לבוא לחברה להגיד איזה משקפיים יפה. וואי, מאיפה זה? ומי יפה, נראה כמו... עין טובה. תיקון המידות. אין דבר קשה מזה, אומר רבי ישראל מסלנט. אחרי חג פסח, אנחנו סופרים ספירת העומר. אנחנו רוצים להגיע מוכנים לקבלת תורה, יש דרך אחת. לעבוד קשה, תיקון המידות. זו הדרך ואין בלתה. יהיה עמל, תוכל לקבל תורה. בלי זה לא ילך. איך הרב מסביר את זה?
הנה. צריך להבין שתיקון המידות זה ברמה של עמל, שאם רב ישראל מסלנט אומר שכדי לתקן מידה צריכים שנים על גבי שנים, כל החיים כדי לתקן מידה, אז זה לא פשוט גם את תלמידי חכמים הגדולים ביותר לעבוד על המידות. ואם הימים האלה, דווקא בין פסח לעצרת, זה ימים שנתקנו לעמל, להראות לברוע למה זורעים בדמעה, תלמידי רבי עקיבא שבמידה הכי נמוך, הכי, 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 שאנחנו לא מבינים, לא מספיק עמלו בקטע הזה, זה היה מוות. הביאור הוא לא שלא נהגו כבוד, מבחינת כבוד סתם. בעמל וביגע שהיה נדרש מהם, ברמה שלהם. פחד פחדים. ולכן, בל"ג בעומר הופסקה המגפה. בא רב שמעון בר יוחאי, במערת צורים שעמדת. רב שמעון בר יוחאי שהיה שיא העמל, שיא הקשיים, לא היה לו מה לאכול. ולא נשבר. שם קנית אותך ועד עריך. הוא תיקן את החטא של עמל. שם אנחנו חוגגים. הוא זכה. אני חייב לספר לכם סיפור מדהים. סיפור פסח תשע"ז. חדש על המדף. אף אחד לא שמע. אלא אם כן, פעם, פעמיים שסיפרתי את זה כבר. מה? כן. אפלה ופלה. סיפור שווה מיליונים. מרנין לב. אשרי מי שעמלו בתורה. אשרי מי שמבין שניסיון, הימים האלה, נס להתנוסס. תשמעו. יש מוסד בבני ברק. אשתדל לומר פרטים מה שאני יכול. שהמוסד הזה קוראים לו אור החיים הקדוש. הרבה תלמידות יקרות ברחבי הארץ, שאפר אני תחת כפות רגליהם. אני אומר את זה עוד הפעם, אפר אני תחת כפות רגליהם. ניסיונות שהם עוברים, קשיים שהם עוברים, לפעמים מבתים שקשה להם, ומתמודדים, מתמודדות, אשריהם. ודיברתי לפני פסח בסמינר, ואמרתי להם תלמידות צדיקות ויקרות, חג פסח, חג האמונה, כשרות, אל תתביישו. יש לכם שאלה עם ההורים, מצה שמורה, לא שמורה, עניינים של צניעות, כשרות בעיקר ערב פסח, לא פשוט, אם כן יגעיל את הכלי, לא יגעיל את הכלי, לא פשוט בכלל. צלצלו אליי. אני זמין לשירותכם מה שתרצו נעזור לכם, נדבר עם ההורים, נעזור, נפעל, מה שאפשר. יש משפחות ששלחתי להם סירים. ארגנו אנשים שתרמו כל מיני דברים, רק העיקר שהבית יהיה קדוש. מצאת אליי תלמידה, זה היה בדיוק כשחזרתי מסין. יש גם סיפורים מסין, אבל למי שישאר מאוחר. טלפון ראשון, שלום, הרב זעיד, כן. אפשר לשאול שאלה? לא, בשמחה רבה. אמרת לי, הרב זעיד, מדברת כך וכך מאורח חיים. המשפחה שלי מאוד מאוד קשה לה. מאוד קשה לה כספית. לא פשוט. אבינו מלכנו, שלח פרנסה. מתמודדים. קשה להם מאוד. הורים, משפחה מבית שען, קשה להם מאוד פרנסה, אין להם. אבא שלה לא ידע מה לעשות, ואבא שלה, סייעתא דשמיא בעבודה, התארגנו קבוצה של עובדים, לקחת איזה כפר נופש, ודרך העבודה, הבוס שמכיר את המשפחה, פרגן לאבא,
אינני יודע איך בדיוק סידרו להם שילכו בפסח לכפר נופש הזה בחינם כל המשפחה. יפה מאוד. אבל היא מצלצלת לשאול, הרב זעיד, הרב יברר לי, כשרות, צניעות, בן תורה, בת תורה, לא יוצאים סתם לנופש. מי מסתובב שם? מה הכשרות של המקום? מה צריך לבדוק. וקובע השם יחליפו כוח, אבל קובע השם. אמרתי לה, כל הכבוד. אשריך צדיקה שאת מתקשרת ושואלת. כך צריך. אני אבדוק לך צדיקה. והלכתי ובדקתי. והרמתי טלפון לקרוב משפחה בצפון, שיש לו כמה כשרויות, אמרתי, עשה לי טובה, מכיר את כפר נופש זה וזה, אומר, כן, מקום נחמד. לא נראה לי שזה בדץ, אבל רבנות, אבל אני יכול לדעת מהמשגיח, עד כמה זה חזק, קצת. תחזור אליי. הוא חוזר אליי, תקשיבו טוב, הוא חוזר אליי, ואומר לי, הרב זעיד, מזל ששאלת. למה? לפני שבועיים הורידו לו את הכשרות. כשאני אומר הורידו כשרות, זה לא הורידו כשרות של בדץ. הורידו כשרות של רבנות, וזה בחג פסח. זה לא שייך בכלל. תבינו שאם הרבנות כבר מורידה הכשר, זה כבר עבר את כל ה... סייעתא דשמיא, צלצלתי אליה מיד, אמרת את שמי צדיקה, כל הכבוד שהתקשרת. תראי איזה זכות. לא קשר בכלל, אוי ובוי, פסח. צדיקה, את אומרת לאבא ואמא, שגם הם לא ילכו, אבל בטח זה לא יעזור, את לא הולכת. תגידי להם, את מוזמנת למחנכת, אליי הביתה, אצלי בבית היו, ברוך השם בפסח קרוב ל... 12 בנות מדרשה, ארוחות, תבואי גם את, בשמחה, יש מקום לכולם. בשמחה. בדבק מלאה מכניסי אורחים. השתבח שמו של מלך מלכי המלכים, שרק בורא עולם יראה את זה כזכות. היה לי רשימה של 70 בנות מדרשה שהיו צריכים להיות בליל הסדר אצל משפחה. ברבע שעה גמרתי טלפונים. עיר הקודש. עם ישראל, רבע שעה, נלחמו. אני גנבתי 12, לא נתתי. צדיקים, עם ישראל, אני אסתה, עזבו אותי. עם ישראל, אשרים. את אצלי. אומרת לי, טוב, הרב, אני אדבר איתם. יום למחרת, אמא שלה מתקשרת מבית שאן אליי. אומרת לי, אתה הרב זעיד? אמרתי, מודה באשמה. מה פשעי? מה אני יכול לעזור, צדיקה? מתחילה אמא לבכות בטלפון. ויש לי בעיה עם בחיות. בוכים לידי, אני... הילד בוכה, אני מביא לו 100 שקל, רק אל תבכה. לא הולך 200, רק אל תבכה. לא יכול. סוג שלם, כל אחד וה... בוכה אמא, ואומרת הרב זעיד, למה היא בוכה? למה אתה מפריד את הבת שלי ממני? כל השנה אני לא רוצה לשלוח אותה לשם. דיברו איתי, שכנעו אותי, יהדות, יהדות, תראי נחת. זה הנחת שלי שגם בחג שמוצא לי לראות אותה היא לא בבית. ואבא שלי, בא לי אין לו כסף בכלל גם כן. אז מה אתם עושים? זה רב, זה תורה, היא אומרת לי. האמינו לי שאני לא מאחל לאף אחד מכם לעמוד בסיטואציה הזאת. מה אתה אומר? הנה הרבנית, מה אומרים? מה אתה אומר? מה? היא אומרת לך מתוך הלב, היא לא באה לזלזל, היא לא באה לקנטר. היא אומרת מכל הלב, לי אין כסף לפסח, לנו אין כסף לפסח. הבת שלי, אני רוצה שתהיה איתי, מה אני אגיד לה?
אם הייתי מיליארדר, אני הייתי שם מיד במקום 20,000 שקל, שתהיה חפץ חיים. אבל מה אני אגיד לה? יש גם גבול למה שאני יכול להתחייב. ישבתי בטלפון, אני חושב שזה כ-20-25 דקות לדבר איתה. וסיפרתי לה סיפור על השואה. וסיפרתי לה על יהודי כמה שהוא מצא. עשה שמיניות באוויר כדי להשיג מצא. ואני הופך עולמות לרדת לרגש שלה. ולטפטף לה. תורה, תורה צדיקה. זה ניסיון קשה, אתם עומדים בניסיון קשה, אני יודע. אבל פסח, פסח. תורה הקדושה. ואני מדבר ואני מדבר ואני מנסה להשפיע. ובסוף, כשאני רואה שהדברים מתחילים להתחמם והיא ככה מתחילה להגיד, אני מבינה אותך הרב, אבל... ומבינה אותי? זרקתי משפט, כשגגה היוצאת לפני השליט. ממש כשגגה. תכף תראו. לא הייתה לי שום כוונה. ואני אמרתי לה, תשמעי צדיקה, תדעי לך שאני יודע שמובטחנו מבורא עולם. שמי שעושה דבר במסירות נפש, ואני רואה שאצלך זה מסירות נפש, אני שומע את הדמעות שלך, מובטחנו שאם יש מסירות נפש, יהיה לך מזה הצלחה, לברכה, לישועה. בטוח לי, מבטיח לך. זמן כזה של ניסיון שאימא בוכה ואין לה. כך אמרתי לה. וכל כוונתי הייתה להגיד כדברי קודש הקודשים, מרן שר התורה רב חיים קניבסקי, בועה, ברכה והצלחה, זה מה שאמרתי לה. הצלחה, לברכה וישועה, מה אמרתי? האמא אומרת לי, הרב זעיד, מאיפה אתה יודע? מאיפה אני יודע? מה אני יודע? מאיפה אתה יודע? אמרתי לה, התחלתי לבלבל, אני לא יודע מה אני מדבר. אמרתי לה, אני יודע דבר אחד, זה חז"ל. זה הצלחה לברכה וישועה. הרב מבטיח לי? אמרתי לה, אני לא מבטיח. אני לא מקובל. אם הייתי מקובל, לא הייתי מרצה, הייתי עושה כסף במקומות אחרים. לא מקובל. אני אדם פשוט. אני אומר לך, חז"ל, תורה. טוב הרב, תודה, הבא, סגר הטלפון בוכה. סגר הטלפון בוכה, והבת שלה מצלצלת אליי אחרי 10 דקות. הרב זעיד, מה עשית לאמא שלי? היא אמרה לאבא, נגמר, עושים פסח בבית, ואבא מסכים, דיברה איתו בחדר 5 דקות. הרב, מאיפה אתה יודע? אמרת לה, גם את התחלת? אני לא יודע, מה את מדברת? לא, מאיפה הרב יודע? אמרת לה, אולי, מה יודע? אמרת לה, אני יודע. אמרנו. אמרת לי, הרב, מה, יש לך רוח הקודש? אומרת לי הבת. מה שמתברר, לאותה אישה, אמא יקרה, לבת שמדברת איתי, יש אחות, שקוראים לה ברכה. והיא חשבה שאני אומר הצלחה לברכה. וברכה הזאת היא בת 35, אחותה, חולת אפילפסיה. דיברנו על נפילה. זו מחלת הנפילה. היא חשבה שאני אומר לה שאם תמסרי נפש יהיה הצלחה לברכה, ואני בכלל לא התכוונתי לברכה, אני יודע מי זה ברכה? אמרתי הצלחה וברכה, טוב שאין לה בת ישוע. לא יאומן. היא אומרת לי, מאיפה אתה יודע? ואז קלטתי לי את זה, אמרתי לה, עזבי, תני לי את השיטות שלי. אמרת לי, אמא הלכה לאבא, אמרה לו, הרב זעיד דיבר איתה, הסביר לה כמה צריך למסור נפש לפסח, ואם נמסור נפש ואומר לך בדמי חיי, אנחנו יכולים, הוא אמר,
לזכות להצלחה לברכה. הוא ידע את זה בלי שאני אגיד לו. והיא כבר בת 35, קשה לה בשידוכים, לא פשוט. נשים צדקניות. הם הלכו לעשות קניות לחג. ואומרת לי הבת, הרב זעיד, הלכנו עם מעטפה שיש בה 600 שקל קניות לחג. זה מה שיכלו להקציב לעצמם. דרך אגב, מאמר המוסגר, שלחתי להם משלוחים למעלה מ-4,000 שקל. הייתי כאן עם יהודי שלקח אותי כאן טרמפ מבני ברק לפתח תקווה, והייתי בטלפון, אומר לי, למי הרב אוסף? אמרתי לו, לאיזה משפחה, סיפור כל קשה, לא פשוט, כך וכך. אמר לי, אז למה הרב לא מזכיר אותי גם כן? איפה זה? לקחת הכתובת, אני שם 1,000 שקל, זה עמך ישראל. שלחנו להם, ברוך השם, בשפע, ברוך השם. אבל להם לא היה. 600 שקל הם הלכו לאושר עד לעשות קניות לחג. היא אומרת לי, הרב זעיד, אתה לא יודע מה זה דמעות. הולכים, קונים 3 שמן עם המחזירה אחד. שיספיק ה-600 שקל לכל המוצרים. היא אומרת, עשינו קניות באושר עד, אנשים קונים עגלות, אנחנו קונים עגלה קטנה עם המינימום שאפשר למשפחה. אחרי זה שלחתי להם, תרגעו. אבל הם עשו מסירות נפש אמיתית. 600 שקל. קנינו כמה ש... עומדים בתור באושר עד שם על יד בית שאן, אני לא יודע איפה, באיזה מקום, איזה אזור בדיוק. והבת בת 35 מקבלת התקפה, אפילפסיה, נפילה. ונופלת לרצפה. בלגן, האמא אומרת, תרגעו, אני מכירה את זה, הכל בסדר גמור, כל זה, יושבת. נרגע העניינים, ממשיכים עם התור, מאחורה עומדת אישה. אומרת לאמא שלי, מספרת הבת, מה זה, הבת של החולה? בנפילה, אפילפסיה, זה, כן? עד כמה? 35, באמת? תגידי, אולי מחפשת שידוך? יש לי בן דוד מהדרום, חולה אפילפסיה. שניהם יפלו, יפלו ביחד. לא יאומן. מצלצלת אליי הבת, אומרת לי, אמא שלי בקופה אומרת, הרב זעיד אמר, כל הכבוד. מי אמר בכלל? ביררתי אצל עוזר של הרב פירר, יהודי יקר שיבדוק לי בכלל התאמה, זה לא פשוט, זה צריך להסתכל ש... הוא אומר לי, הוא חוזר אליי ואומר לי, הרב זעיד, תשמע, בסך הכל זה בסדר, אבל יש פה סכנה, ובעיקר לילדים. כדאי שגדול בישראל ייתן את ברכתו. הלכתי למורי ורבי קודש הקודשים, איי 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 איי. הלכתי לרבי דוד, קודש הקודשים, מורי ורבי. אמרתי לרבי דוד, הרב, תשמע סיפור שיתגלגל, אני לא יודע, אני לא התכוונתי בכלל. אמרתי הצלחה לברכה, אמרתי ברכה בסך הכל, לא הוא זה, הרב מחייך. אמרתי לו, אנחנו לא יודע, הרב, תשמע, זה חולה, זה חולה, זה בעיה, ילדים, ומה הרב אומר? רבי דוד אומר, רבי חיים, אתה לא רואה את בורא עולם על השולחן? אתה לא רואה את בורא עולם על השולחן? אתה לא רואה יד השם? הצלחה לברכה, ומה, אתה לא רואה? איך הקדוש... מסירות נפש כזה של הורים? מזל טוב. ילדים? בורא עולם, אתה תראה, ככה אומר לי. שימו! אמר לי, אתה תראה. ועוד שנה יזמינו אותך לתאומים. רבי דוד, תזמין אותי בעוד שנה לשיחה. איפה הרב שם טוב? נספר לכם על התאומים. אין לי ספק בזה בכלל. תזכרו, חודש אייר. אני בכלל לא מסופק בזה. חזרתי אליה, אמרתי לה כך וכך העניין. עברו חג מלא קדושה ושמחה. בת מאורסת. עוד לא הייתה מאורסת, אלא הליכים של פגישות, אבל ראו שזה מסתדר יפה. חג מלא,
שפע ששלחנו להם. האמא שמחה, מאושרת. הבת נשארה בבית. הרב זייד לא קיבל דמי שידוכים. חס ושלום. לא צריך. זה הדמי שידוכים הגדולים ביותר, היד אמונה. הסיפור שנושא ממנו כסף, זה גם שידוכים, דמי שידוכים. ובמוצאי שבת האחרונה הייתי בוורט, ספוג דמעות. בא יהודי יקר ולקח אותי. ביבנה היה אבות אצל הדוד, יש פה בית גדול, עשו שם חגיגה. וורט ספוג דמעות. ואומר לך בדמי חיי. כשיש מסירות נפש, כשיש עמל, כשאימא מוכנה, לקנות ב-600 שקל עם דמעות, ומוכנה להרכין ראש לבורא עולם, ולוותר, בורא עולם יגלגל את כל התוכניות, בצורה פילית, לא מובנת בכלל. שיזכו וזכו. זה אשר דיברנו היום. אילו ראי הימים האלה, שכל אחד צריך להבין שעמל, נושא פרי. כשהייתי צעיר, הגיע הבן דוד שלי מארצות הברית, זכריה. חיים, בוא נלך לקבל ברכה מרבנים. אמרתי לו, יאללה, בוא נלך. בא לארץ, הוא רוצה. היה אז הרב שך, קודש הקודשים, ראש הישיבה. עלינו לרב שך. נכנסנו, הרב שך יושב, לומד. תופקים, שיזוז, שישים לב. יהיה! הסתכל עלינו. יהיה! אמרנו לו, הראשי והראש הישיבה, זה בן דוד שלי מחוץ לארץ, עושה ברכה, להצליח בחיים. יעבוד קשה, הוא יצליח! אומול! תחזיר את הראש לגמרא. בן דוד שלי דופק לי על הכתף, הוא אומר לי, תגיד לו ברכה, העמל גם אני יודע. אני רוצה ברכה. סגולה. חיכינו עוד פעם. הרב, הוא מארצות הברית. תן ברכה, תן איזה סגולה, משהו לקפוץ 6 פעמים, משהו ככה, תן. מסתכל, אומר, אני לא יודע. אולי אני אגיד לכם, מה יכול להיות עוד? שיעמול, הוא יצליח. בן דוד שלי אומר, יאללה, בוא נלך. נסענו לירושלים, לכותל המערבי. פללים, צלם אותי, צלם אותו, צלם את זה, צלם, צלם, יאללה, בסדר. ואמר, סייק, כותל. הולכים לרב אלישיב. הרב אלישיב נוסע עם קולנועית, כזאתי ככה, היה לו. כן? אמרתי לו, הרב, זה בן דוד שלי מחוץ לארץ, הוא רוצה ברכה, להצליח. לא, לא, לא. הברכה הכי גדולה זה מי שעומל ועובד ועומד בניסיונות, יצליח. הוא אומר לי, חיים, תעשה טובה, זה לא הולך, נו. כל הרבנים האשכנזים לעמול, בוא נלך לרבנים ספרדים. אמרתי לו, יאללה, נעלה לרב עובדיה יוסף. הלכנו להרנוף, למרן קודש הקודשים. עלינו בהרנוף, עלינו לדלת. אמרתי לו, יאללה, חפתי כך ספרדים. לא, ילך נחפש תימני. נכנסנו. עד שנכנסנו, לא, אי אפשר להיכנס, הרב לומד. אמרנו להם, תשמעו, הוא בא מארצות הברית, זה לא שייך, זה לא... בא מאמריקה. מה אמריקה? זה היה שם איזה מישהו. לא, הכניס אותנו. מרן הרב עובדיה יוסף יושב מול מלא ספרים. איזה מחזה. בורא עולם, למה לקחת לנו את זה? למה לקחת לנו את זה? יושב מול ספרים, תראו אותו. קודש קודשים, אבינו. הרב, כן, חביבי. אמרתי לו, הרב, הוא בא מחוץ לארץ. הוא רוצה ברכה, להצליח, לעבודת השם. אמר לו, בוא, בוא, איך קוראים לך? אמר, זכריה, תחזיק בגלימה שלי. זכריה מסתכל, אומר לי, אתה רואה? כל הכבוד.
עכשיו יהיה בטח איזה סגולה, תחזיק בגלימה, תסתכל למעלה, תוריד את הראש, לא יהיה פה, מחר יהיה פה איזה סגולה. בוא, תראה סגולה! פתאות שלי מבסוט, צלם, צלם. אתה בטוח, כן, מצליחה וצלם, תחזיק את הגלימה, נו. מחזיק את הגלימה של הרב. לא הבנתי למה. אומר לרב הצלם, לא, צד שמאל! העביר לצד שמאל. למה הרב היה צריך את הלדה שנייה לתת כפות? מחזיק מצד שמאל! מה קרה? אומר לה הרב עובדיה יוסף, תשמע חביבי, אתה רוצה שיהיה לך כזאת גלימה? אומר, כן. אומר, תחזיק חזק. אומר, אני מחזיק, מה אתה אומר? אומר, תעבוד! תעמול קשה, תצליח! פאק, פאק, הביא לו כפות, אומר, טוב, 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 יאללה, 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 מספיק! כואב לי כבר, יאללה! היה חכם, הוא גם החזיק, לא יכול לעזוב אותו, וגם מקבל. איי, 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 תעבוד, אתה תצליח! כיף כיף אותו. אמר לי, חיים, גמרנו, לא הולך לרבנים יותר, גמרנו, הבנתי הכל. הזורעים בדמעה בעיניי קצורו. מי שמבין את הסוד הגדול והנפלא הזה, 11:15 בלילה, עיניים רוצים לישון, רוצים לקרוא משהו, באים לשמוע דבר השם, מסירות נפש, קדושה, ימים האלו, באדם לחברו, תיקון המידות, זה סוד ההצלחה. עמל, תיקון המידות, מחשבה אחד על השני. זהו הסוד שדיברנו עליו היום. בקצרה, אבל כדאי, כדאי, כדאי לקחת את זה. צידה לדרך לימים הנפלאים האלו. הזורעים בדמעה ברינה יקצרו. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. עמל, קשיים, ניסיונות, להחזיק בידיו של בורא עולם, נקבל שפע של ישועות. חודש טוב ומבורך.